אז כמו שסיפרתי, הזוג ארתור ומרגרט שפילמן היו אנשים לילדים. אני גידלתי אצלהם כמו בת יחידה. הם אף פעם לא סיפרו לי שאני בת מאומצת, וקיבלתי מהם הרבה אהבה והרבה חיים טובים היו אצלי. וככה... באיזה שפה דיברתם בבקשה? דיברנו בשפה הונגרית, כי זה היה השפה של ההורים שלי. ולמדתי בבית ספר רומני. אבל בבית ספר רומני למדתי 7 כיתות, כי בשנת 1944 הונגרים הפסיקו את הלימודים בכיתות בבית ספר לילדים היהודיים. אבל עד בשנים לפני 44, החיים ברומניה ובקלוז במיוחד, איפה שהיה קהילה גדולה של יהודים, היו חיים מאוד יפים. היו ארגונים של ציונים שהשתתפנו בטיולים, למדנו על ארץ ישראל, סיפרו לנו. היה לנו במיוחד ההורים שלי שהיו ציונים ותמיד תכננו לעלות לארץ, וגם היה בבית שלנו את הקופסה המפורסמת, הכחולה של קרן קיימת, וגם קיבלנו כל חודש ירחון כזה שהופיע ברומניה על ארץ ישראל. זה היה אפילו השם של הירחון הזה, פלסטינה. ושם היו כתבות על כל מיני יישובים שבונים בישראל ומלווים בתמונות על יישובים, על הבתים המשפחתיים האלה עם המרפסות מסביב ועם הפרדסים הקטנים והחצרות, וגם בתי אריזה איפה שעזו את ה... תפוזים ואת האשכוליות ולימונים, וקיבלנו אותם לרומניה באריזה יפה. כל תפוס היה עטוף בנייר, וחיים מאוד נחמדים. היה לנו משפחה שנפגשנו איתם בחגים, תמיד עשינו חגים, פסח, במיוחד לפסח, ביחד עם קרובי משפחה, והיה בית הכנסת מאוד יפה בקלוז, ובסך הכל היו חיים די טובים. תספרי לי בבקשה על אבא ארתור, עליו, על המשפחה כן. שלו. אבא ארתור הוא נולד ב-1896, והוא היה חייל בצבא אוסטרו-הונגרית, והוא היה מאוד צעיר, בן 20, שהוא פשוט התנדב ללכת למלחמה. היה מלחמה והוא התנדב. היה לו רגשות מאוד חזקות של הונגריה, של הונגרים, והוא לחם עד סוף המלחמה. הוא נפצע כמה פעמים, הוא קיבל גם אות גבורה, היה לו איזה 3 אות גבורה,
ואחר כך, אחרי המלחמה, שהתחתן, אז הוא היה סוחר, פתח חנות קטנה, ולאט לאט הם עבדו מאוד קשה ביחד עם אמא שלי, מרגרט. ולאט לאט החנות הקטנה הזאת התפתחה ונהיה חנות יפה, ועבדנו שם, המשפחה. גם אני אכפתי לעבוד בחנות אפילו יותר מאשר ללכת לבית ספר. והיו גם כמה עוזרים, בחורים גויים, שהעסיקו אותם בעבודות בחנות. והם התנהגו, גם הוא היה בן אדם מאוד פיקח ובן אדם טוב לב, וגם אותו דבר גם מלכה. מלכה שזה אימא, כן, אימא, שהעניקו לי הרבה אהבה והרבה תשומת לב וחינוך מאוד טוב, שרק אחר כך, יותר מאוחר, יכולתי באמת באמת להעריך את זה. וככה... תספרי לי על אימא והמשפחה שלה, בבקשה. אימא היא נולדה במשפחה צוקר מנדל, שהם גרו, ליד קלוז בעיר טורדה. והיו לה שתי אחיות, דודה הלן ודודה זהבה, שהם אחר כך גרו לא בחלק הדרומי של טרנסילבניה, שאחרי שהיטלר חילק את טרנסילבניה, את החלק הצפוני שייך להונגריה, והחלק הדרומי זה נשאר לרומניה, אז הדודות שלי גרו בחלק הרומני של טרנסילבניה. לפני המלחמה, לפי החלוקה של טרנסילבניה, כל קיץ הייתי הולכת, נוסעת להם בחופש הגדול, והיינו משחקות ביחד עם הדודות, וזה היה בסדר. אז אחרי החלוקה, טרנסילבניה, הקשר הזה קצת נפסק. נפסק, והיה מאוד חסר לי את זה שלא היה כבר אפשרות להתפגש איתם. כן, את סיפרת על בית הכנסת הגדול של קלוז'. כן. את יכולה יותר לפרט ומתי היית שם ומה את זוכרת זיכרונות מבית הכנסת? בית הכנסת בקלוז' היה קצת מרוחק מהמקום. הבית הכנסת הגדול, המרכזי, זה היה קצת מרוחק מהאזור, מהשכונה שאיפה שאני גרתי. זה, ואנחנו בשבתות ובחגים, היה באזור שלנו, בשכונה שלנו, בית הכנסת יותר קטן, ושם היינו נוהגים ללכת לתפילות. אבל כמה פעמים ראיתי את בית הכנסת הגדול בקלוז, שאחר כך הפך להיות מקסן של הגרמנים, שהגרמנים נכנסו לקלוז ב-40, ובתחילת שנות 44, אז את בית הכנסת היפה הזה הם הפכו למקסן, הקשנו שם את כל האוצרות מהבתים שהם שהם גנבו, הוציאו מהבתים של היהודים, שטיחים יקרים ותמונות יקרות ואף רחיתים טובות וכל מיני דברים עם הרבה ערך. הם אספו שם, יחסנו בבית הכנסת, ורק אחרי המלחמה, שהם אחר כך את כל הדברים האלה הם
שלחו לגרמניה, כמובן, לא ישירו את זה שם. ובית הכנסת שלכם, הקטן, זה היה, כן. היה לו שם לבית הכנסת? לא, לא היה לו. אז באיזה אזור אתם גרתם? איך קראו לאזור שגרתם בו, או הרחוב? הרחוב זה כבר היום לא קיים הרחוב הזה, אבל בזמן הזה היה רחוב קרמידרילור. והיום מה השם שלו? לא יודעת, לא יודעת, שכחתי. בסדר, מה את זוכרת מבית הכנסת הקטן? שמה, כן, כל היהודים שגרו בשכונה הזאת, הם התפללו שמה. בטח אני עוד הייתי ילדה צעירה ובקושי ידעתי לקרוא את העברית, את התפילות, מה שהיה, אבל אמא שלי, ישבתי ליד אמא שלי והיא עזרה לי, אבל זה היה לי קצת משמם יותר, אהבתי לשחק עם החברות שלי, היינו בחצר, אבל... תספרי על השבת. בבית. שבת אחר שאבא היה חוזר מהבית הכנסת, בעצם ביום שישי בערב רק אבא הלך לבית הכנסת בשבתות. אז הוא היה חוזר מהבית הכנסת, כבר היה שולחן יפה, ערוך עם מפה יפה לבנה, עם כלים יפים שמיוחד בשביל שבת ובשביל חג. עם האוכל הטעים, והוא היה נכנס, עושה קידוש, ומה שהיה אצלו מנהג, קורא לי, ושם את השתי ידיים על הראש שלי, ומברך אותי. כן. את זוכרת את הברכה? לא, כי אני כבר לא כל כך ידעתי, לא הבנתי, אז אני לא כל כך זוכרת. הוא בירך בעברית? הוא בירך בעברית, כן. בירך בעברית, ואת זה, אני זוכרת את זה, כי זה היה מאוד מרגש. והרבה שנים אני אחר כך, שהוא כבר לא היה, ואני השתוקחתי לברכה הזה, אבל זה כבר לא היה. וחגים גם היו תמיד עם משפחה מבלים, או אצלנו במשפחה, או אנחנו היינו מוזמנים לקרובי משפחה בעיר, שתמיד זה היה מאוד נחמד. ליל פסח האחרון לפני השואה, זה היה בבית שלנו, שבאו בני דודות של אמא שלי, ועשינו את ה... וחיינו, ישבנו כבר ליד השולחן, כבר סיימנו את הפרק הראשון, את החלק הראשון של מה נשתנה, וכבר אמא הגישה לשולחן את האוכל המסורתי של פסח, ופתאום היה אזעקה. אזעקה, זה כבר הגיע, כבר היה מלחמה, ונכנסו מטוסים עוינים, לא יודעת איזה, מטוסים עוינים לשמה לקלוש, אבל לא היה הפגזה, רק עברו, המטוסים רק עברו, אבל היה אזעקה. וכולנו היינו צריכים לרוץ למקלטים, אבל ליהודים היו צריכים ללכת למקלט מסוים, כי לא סמכו בנו, הם אמרו שיכול להיות שהיהודים עושים אותות למטוסים, אז עשו בנפרד. ליהודים, איפה, לאיזה מקום ללכת למקלטים, ושם היה שמירה שלא נוכל לצאת. אבל אחר כך, חזרנו כבר אחרי חצי שעה או כמה זמן,
זה, עזרנו לדירה והתיישרנו לשולחן, אבל כבר לא יכלנו ליהנות מהחג, כי כבר כולם היינו מבוכלים ולא ידענו מה, והיינו אבל זה פסח שלפני המלחמה. אני רוצה שתספרי פסח של החיים הרגילים, שלפני המלחמה. לפני המלחמה, הפסח זה איך, היה... איך התכוננתם לפסח? אוי, זה היה ממש... התכוננו כבר אחרי פורים, כבר התחלנו להתכונן, להוריד מהבוידם את, את הכלים ולנקות אותם, והיינו... מה זה? זה ממש היה הניקיון הגדול, מה שעשינו בכל הבית, בכל... ההכנות האלה ממש היה עבודה מאוד קשה. מי עזר לכם בניקיון? היה אצלנו, היה עוזרת, עוזרת קבועה ככה כל הזמן שהיא הייתה גרה שם אצלנו בבית. וחוץ מזה הייתה אישה גויה שהייתה בא מאיזה כבר פעם בחודש בשביל לעשות את הכביסה הגדולה, והיה צורך עוד, עוד עזרה, אז הייתה באה במיוחד. אמא שלי הייתה שולחת לה גלויה, לא היו טלפונים, והיא הייתה מגיעה מהבוקר עד הערב ועוזרת בבית. אז אחר כך, בשבוע, לפני, ממש לפני החג, אז הבישולים, ואוי, ללכת לשוחט עם, עם האווז הגדול המפותן, היינו הולכים לשחוט את, את האווז המפותן הגדול. ומצות, איפה? מצות זה קהילה בקהילה. דאגו שהיה צריך לרשם מראש כמה, איזה כמות רוצים לקנות, ואז כבר כמה חודשים לפני החג היה, היו מזמינים את זה, ובמיוחד אופים את זה בהשגחה כמובן, את המצות. אז כמה ימים לפני החג היינו הולכים למרכז הקהילתי, ושם היינו מקבלים את הכמות, מה שהזמנו, גם יין, גם את היין, כשר לפסח. ומה עוד הביאו? עוד משהו? כן, שמן, אני חושבת, שמן זית. כן, שמן זית. ככה זה, אני חושבת שזה גם חמא קוקוס, שזה אני יודעת בביטחון שזה הביאו מישראל. אז בקלוש היה קהילה גדולה של יהודים, זה בערך 12,000 נפש היה בקלוש, והיה כל מאורגן, ודאגו לכל המצרכים מה שצריך. המרכז הקהילתי הזה, למה הוא עוד שימש? המרכז הקהילתי זה שימש גם, אפילו שם בית ספר. Mm-hmm. בית ספר יסודי, mm-hmm. כאילו, משולב עם, עם לימודים רגילים, חילוני, רומני, וגם 4 שעות אחר כך לימודים עברית, ולקרוא ולכתוב. ואת למד, את למדת שם? זה היה בית ספר של, של יום יום. אחר כך היה בית ספר של יום ראשון, שפעם בשבוע, ביום ראשון, מי שרצה ללמוד, שלא למד בבית ספר היהודי, אבל רצה ללמוד קצת את ה... את התפילות ואת המנהגים. אז פעם בשבוע, ביום ראשון, היה שם לימודים. ואת למדת שם? אני למדתי שם, היה לנו שם מורה שהוא היה
שהוא היה לו, הוא היה רב, אבל היה גם דוקטור בפילוסופיה, דוקטור הירש, קראו לו. הירש, רופא, לא רופא, מה אמרתי? דוקטור לפילוסופיה. כן, בפילוסופיה, וגם רב. הוא היה רב. והיה לו קרבה משפחתית אליכם? לא, לא, לא שום קרבה. הוא היה רב ודוקטור בפילוסופיה, והוא היה נותן הרצאות מאוד יפות, מאוד מאוד יפות, על, לא על ארץ ישראל, על הסיפורים מהתנ"ך. אחר כך היה גם כל מיני תנועות ציונים, אשר אני הייתי גם חברה בתנועה של הבונים, והיה של... של היו עוד כמה. ועד שאת היית בתנועת הבונים, איפה היה המבנה של התנועה? שם היה, איפה היה בית ספר, המרכז, היה חצר מאוד גדולה, והיו כמה מבנים, ותוך באחד מהמבנים האלה היה פגישה. מה את זוכרת משם, מהפגישות בתנועת הנוער? מהטיולים. טיולים, אני לא כל כך השתתפתי, אבל היו הרבה כאלה שעשו הכשרה. הכשרה, היו קצת יותר, בגיל קצת יותר מבוגר ממני. עשו הכשרה. איפה הייתה הכשרה? הכשרה בכל מיני מקומות בארץ, איפה ש... יכלו לכאן... ברומניה. ברומניה, כן, בתוך רומניה, כן. אבל זה משנת 1940, זה נפסק, זה כבר לא התקיים. אחרי המלחמה, אחרי 45, 1945, הצאו עוד פעם את התנועות, את התנועות של הציונים ואפילו את ההכשרות, אבל אחרי שנה, שנה וחצי, משהו כזה, הפסיקו כי הלחץ של הקומוניסטים היה יותר מדי גדול ולא הרשיתו לקיים את זה. אנחנו נחזור חזרה לקלוז של הילדות שלך. כן. תספרי יותר, תספרי בבקשה על טיולים, על קיץ, חורף, מה עשיתם בזמן חופשי? בקיץ, הכל מה שאני עשיתי זה היה בקרב המשפחה, עם הבנות דודות, עם ההורים, היה ברכה מאוד יפה, היינו לפעמים הולכים לברכה, היה פארק מאוד יפה גדול, זה היה קצת במרכז של העיר, אבל לא היה נורא, היינו הולכים לשם. בפארק הזה היה גם מקום כזה מאוד יפה, שבקיץ היו קונצרטים, קונצרטים, תזמורת של הצבא, היה בקיץ עושה שם מין פבילון כזה, מין מרפסת כזה או משהו, ששם ישב התזמורת, וככה כמה פעמים בשבוע הם עשו שם קונצרטים מאוד יפים, וגם היה תיאטרון לא רחוק משם. והיה גם אגם, אגם מלאכותי, שהיה אפשר לשוט וברבורים. כן, היה מאוד יפה. וחוץ מזה היה קצת רחוק, אבל היה אפשרי לנסוע באוטובוס, יער מאוד יפה, איפה ש... בזמן של רומניה, 10 במאי, זה היה איזה חג לאומי. והיה נהוג לעשות שם ביער הזה כזה חגיגה, כל מיני
אירועים היו שם, והיינו הולכים לשם, עושים פיקניק, ומבלים שם. ועם חברות גם בילית? חברות. עם חברות, את כן. את אומרת שכל הבילוי שלך היה עם המשפחה, אבל... לרוב. בגיל 16, 15, גם עם המשפחה? לא, רק עם המשפחה. לפעמים הסתרפה אלינו איזשהו חברה, אם במקרה ההורים שלא לא, לא רצו, אבל לא, לא ככה לבד בעצמנו, רק עם ההורים. כן. ומה עוד לספר? יאיר. אתם הרגשתם אנטישמיות? עד 1940 לא. לא. אצל הרומנים אנחנו לא הרגשנו. אחרי 1940, אז גם בטריטוריה שנשאר לרומנים, סליחה. טרנסילבניה הדרומית, את מתכוונת. כן, כן, גם שם היה כבר קצת שינוי. גם שם ריכזו את היהודים מהכפרים למקום מרכזי, ריכזו אותם. אבל לא, לא פגעו כל כך בפרנסה שלהם. וגם בבית ספר הם המשיכו, הילדים. המשיכו ללמוד בבית ספר. אז את אומרת, השנים הראשונות שלך היו, של הלימודים, השנים הראשונות היו תחת הרומנים. כן. ואז את אומרת, ב-1940... 40 ב-40... ההונגרים. ההונגרים, בספטמבר. ואז בשנת לימודים 41, הלימודים עוד נמשכו בשפה הרומנית. וב-42 זה כבר היה בשפה הונגרית. ואז אני כבר הפסקתי, כי לא יכולתי להתמודד גם עם השפה, וגם כבר היה החוק הזה, חוק, לא יודעת איך קראו לחוק הזה, העיקר שרק 6% מהתלמידים של הבית ספר היו יהודים. נומרוס קלאוזוס. כן. אז אני כבר לא המשכתי את הלימודים. וגם להורים שלי היו בחנות עובדים גויים. וגם אותם כבר לא היה אפשר, יהודי כבר לא יכל להעסיק אותם. אז היה צורך קצת גם לעזור בחנות. והעסק של אבא לא היה צריך להעביר אותו לנוצרי? לא, לא. זה היה הפריבילגיה שלו בגלל שהשתתף בזמנו במלחמה וקיבל עוד גבורה, אז זה היה מין פריבילגיה כזה שלא לא מסר, לא היה חייב למסור את ה... ויהודים אחרים כן היו צריכים? או לסגור או למסור, כן. אז, אבל אמא שלי רצתה שבכל אופן תמיד אנחנו עשינו את החישוב שאולי אנחנו נעלה לישראל, אז שיהיה לי איזשהו עיסוק שאני אלמד משהו, אם לא לימודים, אז לפחות איזשהו מקצוע. אז למדתי מקצוע, איזה סריגה תעשייתית, אצל איזה בעל מפעל יהודי, שהוא קיבל את כל הבנות היהודיות האלה שכבר לא יכלו להמשיך בלימודים, ולימד אותם, ועבדתי אצלו במפעל, הוא עבד עבור הצבא, הוא קיבל הזמנות מהצבא לסרוג כפפות, גרביים ועפודות לחיילים בשביל הצבא. ואז אני עבדתי שם אצלו,
היה נחמד, כי הייתי גם בחברה וגם הרווחתי קצת כסף, וזה היה בסדר. כמה זמן, לא הציק הרבה זמן מעמד, בגלל שהוא בסוף היה צריך למסור את המפעל שלו לאיזה הונגרי שהוא עבד אצלו בתור מנחל עבודה, אז הוא מסר לו את המפעל שלו. ואז גם פיתרו את כל רוב העובדות היו בנות יהודיות, אז הוא גם פיתר את אותנו. אבל זה כבר היה, כבר גם היה כבר קצת מסוכן לנסוע, כי היינו כבר שמים את הטלאי הצהוב, ובאוטובוסים היה לנו אסור לעלות לאוטובוס, אז היה צריך לנסוע ברגל, וגם ברגל הרגשנו את השנאה של ההונגרים. כן, את אמרת, ציינת קודם שהאנטישמיות התחילה כשהונגרים נכנסים. כן. אז איך זה התבטא? את אומרת שהיה פחד להסתובב? כן, כי אם בחורים צעירים וזה, הם ראו איזה יהודים, הטלאי הצהוב, אז היו צועקים כזה, גנאי, צעקות כן. גנאי ומשפילים וכל מיני, זה היה קצת לא נעים להסתובב ברחוב. ולך זה גם קרה? קרה, כן, קרה, כן, כן. היה לי חברה טובה, הונגריה, שלמדתי כמה שנים מבית ספר יסודי, למדתי איתה וגרה שם בשכונה שלנו, והיינו חברות טובות, ואחר כך היא כבר כאילו לא, לא הכירה אותי, פשוט היא ראתה אותי באה מולה, היא הייתה הולכת לכיוון אחר, עוברת לצד השני של המדרכה, שלא יצטרך לא להגיד לי שום דבר. כן, וגם, כן, גם שכן היה שם, שכן, ממש שכן, ליד הבית שלנו הוא גר, והיה בא לחנות של אבא שלי, ונכנס בלי כוונה שהוא רוצה משהו לקנות, רק ככה לשים לב, לשים עין מה אנחנו עושים, מה מדברים, והיה עושה, נותן כאלה מילים כאלה שפשוט לא אתה, אני לא מתכוונת אליך, אבל היהודים הם כך וכך וכך, אני לא מתכוון אליך. אבל היהודים הם כך וכך, ככה הוא היה מדבר. והיה אווירה מאוד לא נעימה ומאוד קשה. את זוכרת איך כשנכנסו ההונגרים, איך קיבלו אותם היהודים או המשפחה שלך? המשפחה, כן. האזור הזה, השכונה הזאת, איפה שאנחנו גרנו, זה היה רוב התושבים. רוב התושבים הם היו הונגרים, והשמחה הייתה מאוד גדולה שהם נכנסו לקלוז, אז יצאו כולם, כן, זה היה פרוור, אז כולם יצאנו, גם אבא שלי ביניכם, הוא היה מאוד נלחב מזה ושמח. ועם זר פרחים גדול באו ככה בהמונים, המונים, גברים, נשים, צעירים, למרכז, איפה שעבר, היה מסלול מיוחד, איפה שעבר הצבא עם הטנקים, עם כל זה שלהם, על הסוסים, רוכבים על סוסים, וזה, ומלא דגלים, ו... היה חגיגה מאוד גדולה. וזה, אבל אחר כך ההונגרים האלה מהונגריה, ממש הם התנהגו מאוד לא יפה, הם התנסו מאוד שהם משהו מיוחד, שהם ההונגרים
האמיתיים, האלה שבטרנסילבניה הם כבר לא שווים כי הם לא ההונגרים האמיתיים. וזה עשה אכזבה, אכזבה גם ליהודים בטח, אבל אפילו לתושבים ההונגרים, זה הגזב אותם מאוד, הם כבר לא היו כל כך נרחבים. וכשנכנסו ההונגרים, איפה את היית? את אומרת, אבא הלך עם זר פרחים. אבא הולך לבד, לא. את ראית את הצעדה הזאת על הכביש הראשי? לא, לא ראיתי. אני לא ראיתי, רק אבא שחזר, הוא סיפר. הוא סיפר, אני לא, לא. גם אמא שלי, היא גם לא, רק הוא הלך לבד. את יכולה לספר לי בבקשה על הטלאי הצהוב, איך קיבלתם את ההוראה לשים? את כל ההתעסקות עם לתפור את הטלאי, איך זה היה? בשבילנו, המשפחה, דווקא אני תפרתי את זה. היה, קיבלנו הוראה איזה גודל צריך להיות. כל סלע, 6 סנטימטר, כן, היה גדול. ואני תפרתי את זה לכולנו, ו... וזה גם היה בצבע צהוב? צהוב, כן, היה בד מיוחד, מכרו בד מיוחד בשביל זה, שלא אחד יהיה פחות צהוב או יותר מדי. ואיפה היה צריך לשים את זה? בצד ימין או שמאל, אני קראתי. רק קדימה. על הדש של הבגד. מאחורה לא? מאחורה לא, לא. איך הרגשת שצעדת עם הטלאי ברחוב? מאוד לא... הייתי קצת מפוחדת, אבל רציתי להיות גם גאה. ככה לא היו כאלה ששמו איזה, רצו להסתיר איזה, שמו איזה צעיף או משהו כזה, אבל אני לא, אני רציתי שירו אותי, שאני יהודיה. לא התביישתי בזה. במה את עולה את ההרגשה הזאת שלך, של להיות גאה בחינוך הציוני? אני חושבת, וגם בבית, כן, כן. להיות יהודי לא היה בשבילנו בושה. אבא שלי היה בן אדם מאוד ישר, והוא לא רימה אף פעם, והוא גם, כן, לא התבייש בזה שהוא יהודי, אנחנו לא התביישנו בזה. בתקופה הזאת, 40 עד 44, אתם שמעתם מה קורה בפולין עם המחנות? שמענו, כן, כן, שמענו, כן. אבל זה לא בעיתונות לא כתבו אף פעם, גם ברדיו, בחדשות, לא דיברו על זה, אבל שמענו, כי היו בשנת תחילת 40, היו כאלה, אפילו ב-39, היו יהודים שאיכשהו הם גנבו את הגבול, ובאו להסתתר ברומניה. מאיפה הם באו? מפולין, כן. ואז השמועה הזו התפשטה, כן, השמועה שיש, זה היה בסתר, היה אסור לדבר על זה. מי שקיבל בבית שלו, הסתיר בבית שלו כזה פליטים, אז הוא שיחק עם החיים שלו. אז אבל בכל זאת, זה קצת השמועה התפשטה, ולא כל כך בטרנסילבניה, כי זה היה קצת רחוק מהגבול. מי שכבר הצליח לעבור את הגבול, אז זה נשאר שם במולדובה, במקום הזה, קצת בבוקרשט, איפה שהיה יותר קרוב לגבול, ולהסתתר גם שם. באזורים האלה גם היה קהילות גדולות של יאשי וכל האזור הזה. שם היה קהילה מאוד גדולה של יהודים, אז שם הם היו יותר קרובים מאשר לנסוע למרחקים. אבל שמענו שיש גטו על המחנות. השמדה לא שמענו, רק על הגטו שזה היה
מקום מאוד צפוף וקשה לחיות שם. איך התייחסתם לשמועות האלה? האמנתם? האמנו, כן, האמנו, כן, אבל לא האמנו שזה יגיע אלינו. האמנו שקורה שם, אבל לא האמנו שזה יגיע אלינו. חשבנו ש... אז בדיוק בקשר לזה, אפשר להגיד עוד ש... שכבר הגרמנים היו בהונגריה, אז שמענו כבר גם על זה ש... שיכולים, שיש יהודים שמוציאים אותם מהארץ. אבל איפה, לאן, זה לא, על זה לא דיברו. אז הרב של הקהילה בקלוז, הוא נסע לבודפסט במטרה להביא קצת יותר אינפורמציה שמה בדיוק יקרה לנו, מה יהיה הגורל שלנו בהמשך הזמן. אז הוא חזר קצת די מעודד ככה, כי אמר שבמקרה הכי, שאמרו לו, שבמקרה הכי גרוע, יכול להיות שיעשו גם בקלוז גטו. איזה רובע של העיר, יוציאו את התושבים ההונגרים וירכזו שם את כל התושבים היהודים, ויהיה מין גטו כזה. אז, אבל זה כבר ממש... היה כמה, אולי שבוע או משהו כזה, לפני שבאמת בוקר אחד באו דווקא בשער של הבית, ומוקדם בבוקר, ואבא שלי יצא החוצה. מתי זה היה בפעם? זה היה ב-1944, בחודש סוף מרץ, תחילת אפריל, משהו כזה. ושם כבר עמדו כמה חיילים, זה לא חיילים, זה היה משטרת הביטחון של ההונגרים. זה לא היה המשטרה של קלוז. המקומית. לא היה. הם הביאו אותם במיוחד מהונגריה. ונתנו פקודה שבתוך שעה אנחנו נהיה מוכנים לעשו, כי יש, מעבירים את כל היהודים מהעיר לגטו, שהתקיים במין מפעל כזה ללבנים, ויעבירו אותנו ברגל. לא להביא הרבה מטען איתנו, רק קצת בגדים וקצת כלי מיטה, ולא יותר מזה, כי כל אחד צריך לסחוב את החבילות שלו, וזה היה די רחוק מאיתנו. היה עוצר, היה עוצר בעיר, כל התושבים, היה אסור לתושבים לצאת מהבתים שלהם, היה עוצר, כי פשוט לא רצו שהתושבים יראו מה קורה. אז לקחנו רק, באמת, אמא שלי כבר נכנסה למין פאניקה כזאת, שהיא כבר לא בדיוק ידעה מה לקחת ומה לא לקחת. אז אני הייתי זאת שצעת עוד תפקדתי, כמו שאני יודעת, לקחת בגדים יותר חמים, קצת כמה סמיכות, קצת כמה קריות קטנות, לא גדולות, כי זה קשה לסחוב. ועם זה יצאנו, עם זה יצאנו. ושהגענו לכן. את זוכרת את ההליכה עד הגטו? סליחה? את זוכרת את ההליכה? אני זוכרת את ההליכה, אבל אני זוכרת שהכי מה שזוכרת זה את אבא שלי.
את אבא שלי, שהוא בחיים שלי עד אז לא ראיתי אותו בוכה, ואז שאנחנו, שכבר שחזרו החיילים האלה, המסתרת הזאת שהם היו, חזרו לקחת אותנו, אז הם סגרו את כל הדלתות ולקחו את המפתחות אצלהם. מה עשיתם עם הדברי ערך? זהו, עם הדברי ערך, אבא שלי היה, היו כמה שכנים טובים שהוא די שמח עליהם, ומשהו קצת תכשיטים משפחתיים, לא מי יודע מה, וגם קצת כסף. הוא נתן לשתי משפחות גויים, שישמרו על זה. ומה שנשאר עוד בבית, מה שנשאר על הטבעות של אמא, עגילים ושרשרת, וגם שלי, עגילים. אז לפני שהוציאו אותנו מהבית, ביקשו כסף, אם יש כסף, למסור להם את הכסף ואת התכשיטים. אז כן, מסרנו, אז קיבלנו קבלה. קיבלנו קבלה על כל הדברים, ככה מפורט, זה שרשרת, זה כסף, ככה וככה. ואז יצאנו מהבית, ואבא שלי, לפני שסגר את השער של החצר, אז הוא ככה נשכב על הגדר ובכה כמו ילד קטן. היא אמר, אני יודע שפה אני לא אחזור לעולם. אז כשראינו אותו בוכה, אז כולם בהינו. אבל אחר כך... ובתקופה הזאת... אז שהגענו לשער של... כן, עוד מעט אנחנו נגיע לגטו. כשאת, בתקופה הזאת, שגם עוד סיפרת קודם על פסח, על הפסח האחרון, שהיו מטוסים שעברו, ואחר כך את אומרת שמשטרת הביטחון הגיעה אליכם הביתה. בתקופה הזאת עד הגטו, אתם ראיתם גרמנים? לא. רק ההונגרים עשו את זה. רק הונגרים, אבל את הבשר של הגטו, שם כבר היה. כן, בשר של הגטו. את הכרת את המקום הזה קודם, את המפעל ללבנים? לא ראיתי, ידעתי שזה יש, שזה קיים. אבל לא ראיתי, כי זה היה די רחוק, ולא היה לי מה לחפש שם, לא. היה קצת באמת ככה קצת חוץ מהעיר. מה היה השם שלו, של המפעל הזה? אם אני זוכרת טוב, זה היה איריס. עד שאנחנו הגענו לשלש... הלכתם בשיירה או אתם משפחה לבד? לא, לא, זה... עברנו רחוב, ככה הם עשו את התכנון, איך לקחת אותנו, באיזה רחובות, ומכל הבתים שהיו מסומנים, סימנו את זה, שבית יהודי, אז הסתרפו היהודים עם כל אחד, עם הפקלה שלו, הסתרפו לשיירה. כן. ככה המשכתם. וככה המשכתם. עכשיו את מספרת שגם הבתים היו מסומנים. אז סימנו, הם באו עם רשימה, הם קיבלו, מאיפה הם ידעו ההונגרים האלה, שאיפה יש, הם קיבלו רשימות מהשלטון. אז הבתים היו מסומנים במגן דוד? או שפשוט היה מסומן ברשימה? היה להם רשימה, בית מספר זה וזה. היה להם רשימה. אז ככה את אומרת שהלכתם בשיירה, ושאר התושבים הנוצרים היו בעוצר? היו בעוצר, כן. הם היו בעוצר, רק אנחנו עברנו ברחובות האלה. והשכנים הקרובים אליכם, אתם ראיתם אותם מהחלום? כן, אנחנו הבחנו שמציצים ככה מאחורי הווילון. כן, ראיתי את זה, ראינו את זה. אבל אף אחד לא יצא לרחוב.
כשהגעתם למפעל ללבנים, מה ראיתם? הגענו לשער שמה, אז שמה כבר ראינו ההפתעה הגדולה, לראות את החיילים של האס-אס. כבר היה שמה חמולה גדולה על, על, על מכונות, על אוטו של, של זבל, שאספו את הזבל, הביאו את היקודים מהסביבה, ואלה כבר היו שמה לפני השער, וראינו את כל ההזוואה, איך הם מורידים את האנשים המבוגרים, הדתיים, היו מושכים, היה להם קשה לרדת מהאוטו, מושכים אותם, מהמסעית, כן. אז מושכים אותם מהזנב, מהפיות, פשוט מושכים אותם וזורקים אותם למטה ונותנים ביתות ומכות. את אומרת מושכים מהזקן והפיות. מהזקן, כן, כן. כי היה להם קשה לקפוץ, לרדת. אז התנהגו במין צורה ברברית כזאת. ואז שמה עוד פעם, שמה עשו חיפוש על, על הגוף. תוציא מה שיש בכיס לכל אחד, אם היה איזה שעון או היה, עוד היו כאלה שהכניסו קצת כסף או לא יודעת מה לכיסים. אז הכל, הכל, מה שהיה לו קצת ערך, הכל לתקשיטים, עגילים, שרשרות, הכל דקו. אבל על זה כבר לא נתנו שום קבלה, כן? ואת הקבלות גם אחרי שבועיים כבר היה אפשר לזרוק, כבר לא היה לזה שום ערך. וככה הכניסו את האנשים. היו שחקות, שחקות גדולות, איפה שיבשו את הלבנים. בלי רצפה, רק לכלוך וזה. ושם הכניסו את האנשים. השתדלנו כמה שאפשר להשאיר על האחדות של המשפחה, כי הם דחפו את האנשים בלי להתחשב בשום דבר, דחפו. ולא, טוב, אז מה אפשר? היינו בחלם, פשוט מאוד, היינו בחלם, לא ידענו מה לעשות, איך להתחיל שם את החיים. אז היו כמה מכירים, היו שם סביבנו גם כמה אנשים שלא הכרנו אותם, וככה התחלנו קצת, אחרי שקצת נרגענו, קצת איך שכו לדאוג לצד פרטיות הכי מינימלית, מה שאפשר, אז תלינו שמיכות וסדינים, כל אחד מה שחיה לו, ככה